אוקיי, קובי, אנחנו מודים לך שהסכמת להתראיין. אנחנו במסגרת פרויקט של אזרחות. אנחנו רוצים לשאול אותך כמה שאלות על תחבורה ציבורית. קודם כל, האם התחנה שאתה יושב בה היא נגישה מבחינתך? לא. מה לא נגיש בה? המדרכה לרדת, הירידה לרדת, אם זה עלייה לאוטובוס, בסדר, אני עם טרשת נפוצה, ניגוד שרירי. אם זה העלייה בזה, קשה, כי המדרגה מפה לרדת היא קשה. אוקיי, אתה יודע, בחוק כתוב שהספסל צריך שיהיה לו משענת יד. אין לו, זה הבעיה, כן, אין לו. אין לו משענת יד ואז להתרומם קשה. זהו, הבעיה היא לא, לשבת צריך לתפוס פה זה. להתרומם זה בעיה. אוקיי, בלילה יש פה תאורה כדי שאנשים יראו פה? יש פה תאורה, לא מספיק, אבל יש פה תאורה. בתחנה עצמה גם צריכה להיות... כן, צריכה להיות. ואין, נכון? אין. אוקיי. אם בן אדם עכשיו עם כיסא גלגלים, האם התחנה היא באותו קו עם המדרכה? לא נגישה בכלל, וגם אין מי שיקים אותך. אם זה מטפל, אז בדרך כלל הנהגים רואים אם זה נהגי מוניות, והם שומעים, הם יודעים, אתה נותן את הכתובת, יודעים מה, זה מדובר על הנכה טוב, פעם ראשונה באו. אחרי זה שהם יודעים את הכתובת, ויודעים שמדובר עליי, ואני עם כיסא גלגלים, הם בורחים, כי הם יודעים עד שיעבירו אותי לכיסא של המונית, ועד שיקפלו את הכיסא, ועד שישימו, ואני אישית התקשרתי לחברה של המוניות, ודיברו ונשפו סליחה והכל. תגיד, כל כמה זמן יש אוטובוס שהוא אמור להיות נגיש פה? פה זה משהו כמו 20 דקות. וכל אוטובוס הוא נגיש? אתה יודע מה צריך שיהיה אוטובוס נגיש? מה זאת אומרת? נגיד צריך שיהיה לו קריזה, חיצונית ופנימית. צריך שתהיה לו כבש, שאם כיסא גלגלים רוצה לעלות, הוא יכול לעלות. כן, הקטע שאני עולה לפעמים, אנשים